תלמידי שדרות חזרו ללמוד וכמו לפני המבצע, לימודים שנערכים גם עכשיו תחת התרעת צבע אדום. איך אפשר ללמוד כך ומה עושים בהפסקה כשאסור לצאת החוצה? כתבה של אורן אהרוני. זה מה שעושים ילדים בבית ספר בשדרות באמצע שיעור. שבמשך 5 שעות אסור לצאת החוצה מהכיתה. פשוט מסוכן מדי לשחק בחצר. היא נותנת לנו כאילו לפרק את האנרגיה. לא פרקנו בבית, שלא יצאנו בחוץ, במצב הזה, אז היא נותנת לנו לפרקן. למישהו שבא לשדרות מבחוץ, הסיטואציה הזאת, אם נגדיר אותה בעדינות, היא לא נורמלית. ככה זה כל בוקר. תמיה מחנכת וליאור המנהלת מחכות לילדים בחוץ. אתה מתעכב יותר מדי זמן בחוץ. אם חס וחלילה נשמע צבע אדום, יש להן רק 10 שניות להבריח את כולם פנימה, לפני הפיצוץ. אורן כבר בכיתה. זה לא היום הראשון שלה אצלנו? לא. מה זה הפיצוצים האלה ששמענו? אנחנו כבר, האוזן שלנו רגישה, ראית, לא קפצנו, אנחנו יודעים מתי אנחנו, מתי הם. אם משהו טוב עשה המלחמה הזו, זה חידדה לנו את חוש השמיעה בצורה בלתי רגילה. קצת מוטרף, לא? קצת מוטרף. הרבה. לילדים זה הרבה מוטרף. אלה? כאן. אלה, יופי על האומץ שיש לך להגיע עם אוטובוס בפעמים האלה שאת כל כך חוששת. בכיתה הזאת בסך הכל 40 מטרים רבועים ילמדו במשך 5 השעות הקרובות 22 תלמידי כיתה ה'. אסור לצאת לחצר לשחק או לנשום אוויר בחוץ. כאן הם סגורים, כאן הם מוגנים. כל אחד מביא משחק, וכל אחד מביא משחקים, ומשחקים בכיתה. שכחים את השגרה. כי זה כבר הפך לשגרה, הקסה. לנשום כשהבטן מתמלאה. זוכרים איך אנחנו עושים? כשאנחנו קודם מוציאים, יותר קל לנו למלא. כשמרגישים קצת לחץ, אז עוצרים לנשום או רצים במדרגות. איך בעצם אפשר להסביר ילדות כזאת בלי לחוות אותה מקרוב? רונן לדוגמה כתב שהוא רוצה לשכוח מהכל. פעם אחת נפל קרוב אליי מולי קסם. זה היה ממש קרוב אליי, והייתי בממד. מרוב כל העדף, אז העדף הדביק אותי לקיר. ואני מנסה לשכוח מזה עכשיו, אי אפשר פשוט. אבא של עידו הוא חובש במד"א. המתח מהעבודה הקשה נקלע טוב אצל הילד. הוא לא כל כך מספר, הם מבינים ממה שהוא משדר. שקשה לו, שהוא עובד. אחרי 1.5 שעות, הפסקה. בכל מקום אחר בארץ הצלצול זה הזדמנות טובה לברוח מהכיתה, אבל כאן זה אחר. זאת ההפסקה שלנו. בדרך כלל 10 דקות הילדים אוכלים ארוחת בוקר בתוך הכיתה, ואחר כך הם 20 דקות בחצר. מותר להם להיות בחצר? היום לא. הילדים נשארו בפנים, אנחנו יצאנו לכמה דקות החוצה. יש כאן את הקירות, את המיגון העליון, שזה נגד נפילה ישירה של קסם. מבחוץ זה מבצר משוריין. ככה נראה בית ספר מרחק 10 קילומטרים מעזה. אלה קירות צמודים, כאן הוא נצמד ומנע וסגר בעצם את החלונות. כאן הם בנו קיר, אבל הם השאירו כאן חרכי חלונות כדי שבכל זאת ייכנס אור לכיתה. אור הוא מוגבל אבל נכנס. טיל פגע לנו שם בשטח הזה, נפל טיל. זה רסיסים. כל אלה זה רסיסים של הטיל. בואו ננסה לחשוב עוד
מהן דרכי ההתמודדויות הנוספות שאתם מתמודדים איתם במצב של לחץ. חזרנו לכיתה, כבר 3 שעות שהם בפנים. בזמן שביקשנו להמשיך לדבר עם הילדים, זה קרה. תני את השם המלא שלך. טלפונים לא במיד. מזל, את זוכרת, אמא מתמגנת, לא מיד להרים טלפון. את אזעקת הצבע האדום אנחנו לא שמענו, הילדים שמעו. הרי אמרו לנו כבר שהשמיעה כאן מחודדת, רגישה יותר. הלו, אמא? כן, איזה פחד. את בממ"ד? כל פעם שיש צבע אדום זה... אנחנו לא ישר מתקשרים, אנחנו מחכים יותר מ5 דקות, כי לפעמים נופל עוד בום בלי צבע אדום. כשיש כבר את האזעקה, כבר אתה מתחיל לפחד ולדאוג. כשאתה שומע את הבום, אתה כבר נרגע. זה אתה בהלם מזה, חרדה כזאת, שנשארת איתך לאורך כל הזמן. גם אם זה יעבור, זה עדיין תקוע, ואי אפשר לעבור את זה. גם באשדוד חשבו שלא יגיע הקסאמי, ועכשיו כולם מתנצלים בפנינו. אין דבר כזה מציאות אחרת. הם רק בני 10, הקסאמים החלו להתפוצץ לפני 8 שנים. זה מה שהם זוכרים, אלה החיים שלהם. אחרי 5 שעות בכיתה הממוגנת הם אוכלים ארוחת צהריים, עוברים שוב על הנהלים. על התלמידים לחכות בשעה 7:45 בבוקר בתחנות ההסעה הממוגנות. גם הפיזור הביתה הוא מבצע צבאי לכל דבר. כל הילדים שמוסעים לחדר מחשבים, לא לרוץ. אנחנו מודיעים לכל ילד, אבא של הגיע, תקראו, וזה ממש בשרשרת. הוא בחוץ כבר? בוא נראה. אתה מזהה את האוטו? חזרה. גם אחרי יום אחד איתם עדיין לא הצלחנו להבין עד הסוף איך הם מתמודדים כל כך הרבה שנים. אולי זאת הבגרות המוקדמת, אולי הנאיביות, אולי זה בגלל שהם לא מכירים מציאות של שקט, למרות שזה כל מה שהם מבקשים. לי יש משהו להגיד לך משהו. למה שלא תנסו לעשות איתנו שלום? למה שכאילו נפסיק עם הטרור הזה וזהו? כי גם לכם, אפילו הרבה יותר גרוע, לבעזה.